או נקרא לזה מודה של תקופות מסוימות. עכשיו, לא שומע. עדיף שתעמוד באמצע. המיקרופון יהיה מאחור. לפעמים עם הפנים למעלה זה עובד. אני מכיר אותו, אני תפס כבר יוצאים. טוב, אז ככה, יש קטלוג שמראה בעצם את המודה שהייתה בכל תקופה. מה זאת אומרת? אני אתן לכם ככה דוגמה בשביל הבנת הסיפור. היום אני חופר תל ואני מוצא חתיכת חרס. ואז אני הולך לקטלוג ואני אומר, למה זה מתאים? עכשיו, אם אני רוצה להמחיש את זה, הרבה פעמים לילדים, אני מסביר להם ככה. היום, נגיד עוד 1,000 שנה, אני אגיע לבית שלי או לבית של אחד מאיתנו, וכנראה שנמצא המון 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 כלים מאיקאה. כולם מכירים איקאה, נכון? ואז אנחנו כזה נלך בתוך שברי הבית ונראה צלחת מאיקאה. ואז נגיד, איקאה הייתה קיימת בארץ ישראל, נגיד מ-1990 עד שנסגרה נגיד עוד 100 שנה. וככה זה נתן לנו טווח זמן. לפעמים אתה אפילו יכול ללכת צעד קדימה ולמצוא קטלוג של איקאה, ואז אתה יכול אפילו לתארך ממש את השנה. אז זה מה שבדיוק עובד עם ארכיאולוגיה. אתה מוצא חרס טיפוסי לתקופה מסוימת. אז דוגמה, בוא נראה, תקופת בית שני זה התקופה הרומית. אז יש מודה של מוצרים בבית שני, בתקופה המורית. לא, בדיוק עכשיו התחלנו, אל דאגה. היינו באיקאה. אז זה לגבי ארכיאולוגיה, מה אתה אומר? היינו באיקאה. תראו, בגדול, לא כל החרסים עוזרים לנו, כי אם נמצא איזה קטע מקערה שזה באמצע, זה לא יעזור. צריך למצוא איתור, צריך למצוא את האיקאה, צריך למצוא איזה משהו, את החותמת, כן. כשאתה מגיע יותר ארכיאולוגי, אז זה מה שעושים, זה מין פאזל כזה, זה נחמד. זה מציא את הדמיון. אוקיי, אז ככה, אנחנו, העצים ממש מפריעים לנו, אבל מי שיתפוס זווית יראה, ומי שלא, לא, העדפתי לשבת בצד. אז כמו שאמרנו, זה הר הבית, שאנחנו עומדים מולו. זה הר הבית, אבל אנחנו נדבר רגע, זה המצב כיום, אנחנו נדבר על המצב פעם. הר הבית שמכונה הר המוריה, בעצם הר, לא כך גבוה, ועליו, במשך השנים, ככה אני אעשה דברים נורא נורא קצרים, הורדוס בעצם בנה... אולי תרים את זה כי... הורדוס בעצם בנה 4 כתלים מסביב להר. וגם היום כל הכתלים קיימים. יש את הכותל הדרומי, המזרחי, הדרומי, הכותל הצפוני הוא חצי כותל, ולמעשה אנחנו מתפעלים בכותל המערבי רק בגלל שהוא... שהוא בידינו, ובגלל מה הקדושה הגדולה בכותל המערבי ולא בכותל המזרחי? הכי קרוב לכותל של הקודשים, זה העניין. זה השוק. סליחה? זה היה השוק. זה היה השוק? השוק שם. כן, היה שם, נכון, את החובגה, את הקרדו, נכון. אבל בגדול, 4 הכתלים קיימים. אופה, סליחה. 4 הכתלים קיימים, ופשוט הכותל המערבי הוא הכותל שקרוב ביותר למקדש ולקודש הקודשים. היום אנחנו מזהים את קודש הקודשים בכיפת הסלע, ואיזה סלע בכיפת הסלע מדובר? על אבן השתייה, שממנה הושתת העולם, כמו שאומר המדרש. מסורות רבות נקשורו באבן השתייה, עקדת יצחק, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני. בקודש הקודשים נכנס רק הכהן הגדול, ביום הכיפורים, ובזמנו עשינו כאן סיור עומק עם עמית, ועמדנו על הר הזיתים ודיברנו על עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. ממש כל התהליך שמתרחש שם, בקודש הקודשים אבן השתייה, ארון הברית, בתוך ארון הברית לוחות הברית השלמות והשבורות, מטה אהרון, צנצנת המן, ספר תורה. עד כאן ככה הקדמה. הקודש שאנחנו רואים כרגע מבעד העצים, מי שיתפוס זווית יכול לראות, זה תצפית לא טובה, אבל מי שיכול לראות כרגע, זה יהיה הכותל המזרחי, ושנעמוד גם נראה את שער הרחמים. בעצם שער הרחמים זה שער סתום שמתחלק לשתי שערים. השער הצפוני נקרא שער התשובה, השער הדרומי נקרא שער הרחמים. יש מסורות יחסית די חדשות שהמשיח יגיע דרכו. השער הזה נסתם בתקופה העות'מאנית, גם לא לפני הרבה הרבה זמן, ומאז, לעשות הפוך על הפוך, יש גם מסורת שהמוסלמים עשו בית קברות ממש בצמוד לשער בשביל שהמשיח לא יכול להגיע. אבל זה טעות, למה? כי המשיח הוא צריך בכלל להגיע משבט יהודה.
סליחה? במסוק. וגם אין תומה, בדיוק אין תומה לקברים שגויים, אז אין לזה הרבה משמעות, אבל... זה לא הסיבה שהוא לא מגיע. זה לא הסיבה, אם המשיח במהרה בימינו. בכל מקרה, אנחנו שנצא מהעצים כאן, אנחנו נגיע באמת ונראה, נהיה מול הכותל המזרחי. אוקיי, אנחנו נמצאים מול הר הבית, העמק מתחתנו זה עמק יהושפט או עמק המלך, אנחנו עוד כאן נגיד על זה כמה מילים. אנחנו נמצאים כרגע על הר הזיתים, בפארק מקסים שנקרא על שם הריסון הייד. זה פארק ששייך לאוניברסיטה המורמונית. עצוב שאנחנו לא מגיעים לכאן, בגלל שאנחנו לא מכירים או קצת סיבות ביטחוניות, אבל באמת מקסים, האוניברסיטה המורמונית בנתה את הפארק הזה לרחבת תושבי ירושלים וצריך להגיע לפה. הפארק הזה מטפס עד למעלה, יש כאן שבילים, יש כאן אמפיתיאטרון למעלה. זה פתוח כל הזמן? פתוח כל הזמן. אפשר להיכנס מבחינתם? מבחינתם אפשר להיכנס, כן. אני כן הייתי מציע באמת אולי להגיע עם קבוצות, או מי שמכיר. האמפי? לא, לא, א' זה לא אמפי, זה ביטוי עממי אמפי, זה תיאטרון. חדש, זה חלק מהפארק. זה לא האמפיתיאטרון של ירושלים. זה לגבי זה. אנחנו נמצאים על הר הזיתים, ולהר הזיתים הקשרו מסורות רבות. היום באמת בית הקברות היהודי הגדול ביותר והעתיק ביותר נמצא פה. ראינו גם בדרך עשרות מערות קבורה, ומהקטע הזה אנחנו נתחיל להיכנס לנקרופוליס של ירושלים. נקרופוליס, עיר קברים. למה דווקא קברים פה? כמה סיבות. א', המסלה כאן הוא יותר רך מהמסלה בצד השני. יש כאן מסלה של קרטון, ויותר נוח לחצוב פה. מצד שני יש כאן... הצד השני הכוונה... מערבה. מערבה. שם יותר גיר. גיר אבן קשה. קשה. קרטון סלע רך. ובנוסף הר הזיתים מוזכר לנו כסגולה. זה מקום טוב להיקבר בו. זה מקום טוב להיות בו בכלל. ככה, שורה ראשונה. אז אני קורא כרגע מספר זכריה, כמה פסוקים. שמדברים על אחרית הימים, ועוד מעט נדבר על כמות המסורות שנקשרו באזור הזה והר הזיתים בפרט. ואני קורא בזכריה י"ב, יום זכריה יהיה חבר שלנו, נקרם יחסית הרבה מבנציטט. ויצא השם ונלחם בגויים ההם כיום לחמו ביום קרב, ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה גיא גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחציו נגבה. בכל מקרה, האזור הזה באמת, יש הרבה אמונות שמתקשרות לאחרית הימים, לתחיית המתים שתתחיל פה. ובכלל, המסורת היהודית קושרת הרבה הרבה סיפורים בהר הזיתים. אבל גם המסורת המוסלמית וגם הנוצרית קושרת כאן מסורות. אז ככה, מבחינת המסורת הנוצרית, אמרתי, אני חייב להגיד מילה, בכל זאת הם חלק מהנוף שלנו, צריך גם להכיר את מי שנמצא פה. נגיד בקצרה, המסורת הנוצרית קושרת שזה המקום שישו 40 יום אחרי שהוא נצלב עלה לשמיים בכנסייה שנמצאת למעלה, כנסיית העלייה. ויש אמונה שברגע שהוא יחזור, הם מאמינים שהוא יחזור ביום מן הימים, הוא גם יחזור להר הזיתים. אז זה המסורת הנוצרית, לכן היא חשובה, היא חשובה בגלל עוד כמה סיבות שנראה בדרך. המסורת המוסלמית מספרת שכאן באחרית הימים יהיה גשר שרוחבו יהיה כחוט השערה, והוא יהיה מפסגת הר הזיתים עד הר הבית, והצדיקים יוכלו לעבור בגשר והרשעים ייפלו למטה לעמק יהושפט. ומה שמעניין שמלון שבע הקשתות, כולם מכירים את מלון שבע הקשתות בעל הר הזיתים? יש לו שבע קשתות בגלל שהם המוסלמים טוענים שהחבל הזה או שהגשר הזה יהיה תלוי על שבע קשתות. אז ככה האדריכל של המלון אמר, יאללה יש כאן מסורת מוסלמית, בואו נקשור את זה ביחד. אני כן חייב להגיד לכם שהמלון הזה לא כזה טוב, ויש לו ככה בדעיכה, אולי בגלל שיש שם אנרגיה לא טובה הוא נבנה על בית קברות יהודי. אז מאז יש לו פוטנציאל טוב, יש לו נוף יפה, אבל הוא לא מצליח להתרומם. של מי המלון? היום הוא נמצא בסכסוך. פעם הוא היה קשור לרשת בינלאומית, אינטרקונטיני, אבל היום יש שם סכסוך, אני רוצה אחר כך אני אספר לך בדיוק. הייתה תקופה, גם היום יש קבוצות שמכשירים אותם, אבל בגדול זה בהנהלה הערבית, הוא לא מסגשג, זה כאילו, לא יודע אם חבל, אבל הוא על הפנים.
טוב, אנחנו נמשיך בדרכנו, למרות שנעים כאן ויפה כאן, והצירה הבאה תהיה מיד עוד איזה 10 דקות ליד גד שמנים. אז צירה קצרה ונרד ליד אבשלום.